6:30 בבוקר, אני אקבל טלפון מהמוקד, 6 אזעקות בעיר שדרות, נשמעת אזעקה באשדוד. ואני אומר לה, אני שנייה, אני איתך, אני נכנס, מרים את הילדים, נכנס לממד באשדוד, ואז אני מזהה באפליקציה של פיקוד העורף, בהתראות, שמדובר על מתחים בלתי פוסקים לכל חלקי הארץ, ואני ישר באינסטינקט שלי אומר לאשתי, משהו קורה פה. היא שולחת לי תמונה של טנדר מלא במחבלים, נכנס לעיר, היא אומרת לי, ירון, יש מחבלים בעיר. אבל אני מבין שקודם כל, א', אני לא יכול לתגבר עוד את המוקד, למרות מאות השיחות שהיו פה, כי כרגע אני מסכן את החיים שלהם. אין משטרה, וגם הטלפון בתחנת המשטרה מנותק. אין. אז הוא היחיד שנותן מענה כרגע לתושבים. יש הרוגים, זה לא אירוע של טנדר אחד, זה כמה מקומות, כי אנחנו מקבלים דיווחים על ירי במספר שכונות. ומתחילות להגיע תמונות מזעזעות של נרצחים שמוטלים על הארץ. חייב להגיד די תחושת חוסר אונים. אני יכול להגיד בפן האישי, אני זוכר את עצמי, זה אני כן זוכר. עוצר רגע הכל, נכנס לאמבטיה, וזה 30 שניות בוכה, מבלי כי אני כאילו מבין ש... ואז אני מבין שאני צריך לטפס על עצמי. נסה מהבית להתחיל להכווין כוחות, להבין את האירוע. אם אמא מתקשרת ואומרת, אני לבד בבית, והמחבל בחצר שלי, והתשובה היחידה ההגיונית, ומה שאני מסוגל לתת לו, זה לומר לה, תיכנסי לממד ותהיי בשקט. זה אנטיתזה מוחלטת למה שאני אמור לעשות, כי אני אמור לטפל באירוע, אבל אני יודע שאין שוטרים, הם בתחנת משטרה, שיש לחימה עזה שם. מצד שני, כוחות הצבא עוד לא הגיעו לעיר, אני מבין שאני חייב להגיע למוקד בסדרות, לא פשוט, להגיד לאשתך שאתה צריך לעזוב אותה, כי גם באשדוד באותם רגעים היה חשש שגם פה קורה משהו. שם אפוד ולא חושב הרבה. אני נוסע לסדרות, אז אני נוסע בחושך, שש בערב, אתה לא בטוח, אני שוב בדיעבד כשהגעתי לפה הבנתי כמה סיכנתי את החיים שלי, כי גם בשעות האלה היה לנו התקלויות עם מחבלים, בסדר? בתוך העיר ומחוץ לעיר, ובדיעבד גם הבנו שהיו פה מחבלים שיצאו גם אחרי לא מעט שעות מהעיר, ניסו לצאת לפחות. העובדים אצלי הם ברובם סטודנטים. איך אני גורם לסטודנט, שהוא עם כל המחויבות שלו וזה, לצאת עכשיו מהבית שיש מחבלים בעיר, ולגרום לו לבוא לעבודה? ואיך בכלל אני מביא אותו, אבל איך אני בכלל אחליף אותו שוב? איך אני אביא את הצוות שעכשיו הלך הביתה? אני נכנס למוקד, ובמוקד פתאום יש מפות. מפות צבאיות עם שרטוטים וגזרות. אתה אומר, אתה לא מכיר את זה. כי בימים הראשונים היינו פה מאות מתנדבים. ועובדים שלך ששוב, חוץ מלקבל משכורת שאתה יכול להגיד להם זה, מגיעים לפה, מסכנים את החיים שלהם. וחיילים באמת וקצינים שהלב יוצא אליהם, אתה רואה את את הרצון שלהם להגן עלינו ולצאת, ופתאום אנחנו מקבלים התקלות במוקד, התקלות, ואיך הם קופצים מפה, ורצים, וחוזרים חזרה, ומנתחים את האירוע. אז אירועים לא פשוטים, עברנו פה.